שלום לכם. אנחנו עוסקים במערכת שקולה של כוחות. אנחנו קודם כל למדנו בפעם שעברה מהי המערכת השקולה של כוח בודד אשר נמצא באיזשהו מקום במרחב. וראינו שהמערכת השקולה לכוח הזה היא מערכת שמורכבת מכוח ומומנט בנקודה אחרת. הכוח והמומנט ניצבים זה לזה. הכוח שווה בגודלו לכוח שבעמדה המקורית. המומנט הוא המומנט שהכוח בעמדה המקורית מפעיל ביחס לנקודה החדשה שבה אנחנו מעוניינים למצוא את המערכת השקולה. קראנו לזה בצורה פשוטה, בדרך הסלנג, קראנו לזה העתקת כוח ממקום למקום. כוח פועל בנקודה A, המערכת השקולה שלו בנקודה B אחרת, שאיננה נמצאת על קו פעולתו של הכוח הזה, היא הכוח על גודלו ועל כיוונו, כלומר אותו וקטור כוח, בתוספת המומנט שכרוך בהעברה. המומנט שכרוך בהעברה הוא המומנט שהכוח בנקודה A המקורית מפעיל ביחס לנקודה B החדשה. על סמך זה יכולנו לנסח את הדרך הכללית לטפל במערכת שקולה, למערכת כוחות מקורית אשר מורכבת ממספר רצוני של כוחות, F1 עד Fn כוחות, וצמדי כוחות, שכל אחד מהם הוא זוג כוחות אשר נותן לנו מומנט טהור, כפי שכבר אמרנו. אם אנחנו רוצים למצוא את המערכת השקולה למערכת הזאת בנקודה כלשהי, נאמר הנקודה O, אנחנו מבצעים העברה של הכוח הזה לנקודה הזאת, שפירושו בעצם מערכת שקולה לכוח הזה בנקודה החדשה. ומשמעות הדבר היא שהמערכת השקולה תהיה הכוח F1 אשר עובר דרך O, בתוספת המומנט שהוא R קרוס F1, כאשר R הוא וקטור מ-O אל נקודה כלשהי על קו פעולת הכוח. כפי שאתם רואים למשל לגבי הוקטור FL. RL קרוס FL נותן לנו את המומנט של המערכת השקולה ל-FL, אשר בנוסף לה פועל גם הוקטור FL בנקודה O. FL ו-ML ניצבים זה לזה. אם אנחנו חוזרים על התהליך הזה n פעמים, נקבל כאן n כוחות אשר עוברים כולם, נחתכים כולם בנקודה O. ולכן אנחנו יכולים למצוא את השקול שלהם, שיהיה הסכום הוקטורי של n הכוחות האלה. כולם נחתכים בנקודה אחת. נוסף על כך אמרנו שיש לנו כאן n רכיבים של מומנט, R1 קרוס F1, RL קרוס FL עד RN קרוס FN. כולם וקטורים של מומנט בנקודה O, ובנוסף לכך אנחנו מעבירים עוד M צמדים, את הצמד C1 עד CM, שהם וקטורים חופשיים, והם עוברים כמערכת שקולה על גודלם ועל סימנם, על כיוונם, אל הנקודה O. כך שבנקודה O יהיו לנו N פלוס M רכיבי מומנט, N רכיבים שכרוכים בעברת הכוח, ועוד M רכיבים של הצמדים, המומנטים החופשיים. וכאשר נסכם את כל התרומות הללו של N המומנטים שכרוכים בעברת N הכוחות ועוד M הרכיבים של המומנטים החופשיים, נקבל בסוף וקטור שיש לו 3 רכיבים שנקרא לו המומנט השקול, עם רכיב היטל בכיוון X, היטל בכיוון Y והיטל בכיוון Z. זוהי המערכת השקולה. בכך סיימנו את השיעור שעבר, ואנחנו יכולים לראות דוגמה מספרית פשוטה שתמחיש לנו את דרך הטיפול. למשל, מערכת של 2 כוחות F1 ו-F2 ושני צמדים C1 ו-C2 אשר פועלים על גוף במרחב XYZ. הכוח F1, 2I ועוד 4J פחות K ניוטון, אשר עובר דרך נקודה A ששיעוריה 3, 4, 5. הכוח F2, מינוס I פלוס 2J פלוס 4K ניוטון, אשר עובר דרך הנקודה B ששיעוריה הם 3, 2 ו-0. ובנוסף לכך 2 צמדים C1 שהוא מינוס 20J
לא סימנתי כאן נקודה שהוא עובר דרכה, מכיוון שאנחנו יודעים שזה נתון למעשה מיותר, כי הוא וקטור חופשי, והוא יכול לפעול בכל נקודה, ותהיה לו אותה השפעה על הגוף. ו-C2 שהוא מינוס 100K. מהי המערכת השקולה בנקודה O? המערכת השקולה ב-O תהיה מורכבת מוקטור כוח ווקטור מומנט. וקטור הכוח יהיה הסכום הוקטורי של F1 ועוד F2. כי הרי אני מעביר את F1 לנקודה O בתוספת מומנט, שכרגע נשים אותו בצד, אז פועל הכוח F1 ב-O, וחוזר על התהליך הזה גם לגבי F2. המערכת השקולה ל-F2 שעובר דרך B, בנקודה O תהיה הוקטור F2 בתוספת מומנט שכרוך בהעברתו, ולכן בנקודה O בסופו של דבר יפעלו F1 ו-F2, ואני יכול למצוא את הסכום הוקטורי שלהם F1 ועוד F2, ונקבל 2i מינוס i, כלומר i, פלוס 4j פלוס 2j פלוס 6j, מינוס k פלוס 4k, כלומר פלוס 3k. i פלוס 6j פלוס 3k ניוטון, זה יהיה וקטור הכוח אשר פועל בנקודה O. מי שרוצה לדעת מה גודלו של הכוח, יכול למצוא גם את שורש של סכום ריבועי רכיביו, שורש של 1 בריבוע, ועוד 6 בריבוע, ועוד 3 בריבוע, ולקבל את גודל הכוח הזה, במקרה הזה 6.78 ניוטון. מה לגבי המומנט של המערכת השקולה? המומנט יהיו לו שני וקטורים אשר כרוכים בהעברת הכוח. נעביר וקטור מ-O ל-A, RA קרוס F1, וזה יהיה המומנט שהכוח F1 מפעיל ביחס לנקודה החדשה O, ונעביר וקטור מקום OB, ROB, או RB במקרה הזה, ו-RB קרוס F2 יהיה המומנט השני, ונעביר גם את צמדי הכוחות השניים לנקודה O כוקטורים חופשיים, ולכן בסופו של דבר נקבל שהמומנט השקול בנקודה O יהיה ROA קרוס F1, ועוד ROB קרוס F2, ועוד C1 ועוד C2. כאשר ROA הוא וקטור מקום במקרה הזה לנקודה B, אלא לנקודה A, 3i ועוד 4j ועוד 5k, כפי שכתבנו כאן, קרוס וקטור הכוח F1 שהוא 2i ועוד 4j פחות k, ועוד ROB שהוא וקטור מקום אל הנקודה B, 3i ועוד 2j ועוד 0k, לכן אין צורך לרשום את רכיב ה-k שלו, קרוס וקטור הכוח F2 שהוא מינוס i פלוס 2j פלוס 4k, ונוסיף לזה, כפי שאמרנו קודם, את C1 שהיה מינוס 20j ואת C2 שהוא מינוס 100k. נבצע את פעולת המכפלה הוקטורית, ונקבל בסופו של דבר וקטור מומנט של המומנט השקול בנקודה O, MRO, שהוא מינוס 16i, מינוס 19j, מינוס 88k ניוטון מטר. מי שרוצה לחשב את גודל המומנט, בדרך שאנחנו כבר יודעים, ימצא שגודלו 91.44 ניוטון מטר. אם נחשב את המכפלה הסקלרית של הוקטור FR דוט הוקטור MR, נקבל 0, כי הם ניצבים זה לזה. אם הנקודה שאנחנו מעוניינים למצוא בה את המערכת השקולה איננה הנקודה O, אלא נקודה אחרת, נקודה D כלשהי, היינו מעבירים וקטור מ-D ל-A במקום OA, והיינו מחשבים את וקטור ההזזה RDA ו-RDB במקום ROA ו-ROB. זה היה כל ההבדל. נכון? ועם הדוגמה הזאת, ועם תרגילים נוספים שאתם עושים בכיתה ובבית, אני חושב שיש ביכולתכם עכשיו לחשב את המערכת השקולה בנקודה רצונית כלשהי שאנחנו נגדיר אותה. לחשב את המומנט השקול, אתה לא חייב לחשב את הכוח השקול. למערכת השקולה יש וקטור כוח ווקטור מומנט. וקטור הכוח הוא למעשה הסכום הוקטורי של הכוחות. וקטור המומנט הוא השפעת המומנטים של הכוחות ביחס לנקודה, בתוספת המומנטים החופשיים שהם
צמדי הכוחות שפועלים. יכולתי לחשב את וקטור המומנט של המערכת השקולה בלי לחשב את הוקטור של הכוח השקול. אבל התוצאה בסוף של המערכת השקולה היא תוצאה משולבת של וקטור הכוח של המערכת השקולה ווקטור המומנט של המערכת השקולה. עוד שאלות? בבקשה. לגבי צמד כוחות, אנחנו אמרנו שזה וקטור חופשי. צמד כוחות הוא וקטור חופשי. עכשיו, אם אני לוקח גוף ואני מפעיל בו צמד בנקודה מסוימת, אז זה יגרום לי לסיבוב למעשה סביב שיר מסוים. לא. לא. וקטור המומנט שאני מפעיל על גוף שאין דרכו שום ציר, רוצה לסובב את הגוף הזה, ותהיה לו אותה השפעה אם אני רוצה לסובב את הגוף הזה ולהפעיל עליו את וקטור המומנט בנקודה אחת או בנקודה אחרת. אם אני אעביר דרך הגוף הזה ציר במקום אחד או במקום אחר, וקטור המומנט הזה ירצה לסובב באותה מידה סביב הציר הזה. תהיה לו אותה השפעת סיבוב. אם כך, אנחנו יודעים לחשב את המערכת השקולה בנקודה כלשהי, ואם אתם תחשבו אותה בנקודה אחת או בנקודה אחרת, תקבלו בוודאי תוצאות שונות למערכת השקולה בכל נקודה. אנחנו רוצים לדעת מה הקשר בין המערכות השקולות השונות. אמרנו שיכולות להיות אין סוף מערכות שקולות שונות, ואנחנו רוצים למצוא את המערכת השקולה הפשוטה ביותר. כהכנה למערכת השקולה הפשוטה ביותר, תרשו לי להזכיר לכם את אותה בעיה שהבחנו בה, או אותה נקודה שהבחנו בה בפעם שעברה. אמרנו שאם אנחנו נעביר את הכוח מנקודה ידועה A אל נקודה ידועה אחרת B, נוכל למצוא את המערכת השקולה שהיא וקטור הכוח ווקטור המומנט. אם נרצה לטייל את כל הדרך הזאת בחזרה ולשחזר את הנקודה A, ראינו שלא נמצא נקודה A, אלא נמצא משפחה של נקודות, נמצא את קו הפעולה של הכוח, שהנקודה A היא אחת מתוך הנקודות האלה. כדי למצוא מערכת שקולה פשוטה ביותר, אנחנו למעשה צריכים לטייל בדיוק את הטיול הזה, ממערכת שקולה כלשהי, לחפש באיזה נקודה תפעל המערכת השקולה הפשוטה ביותר, שבמקרה הזה היא כוח בלבד. כי יכולנו ממערכת כללית של כוחות לחשב את המערכת השקולה ב-B ולמצוא וקטור כוח ווקטור מומנט. ואז להגיד וקטור כוח ווקטור מומנט היא לא המערכת הפשוטה ביותר, במקרה הזה, כאשר הם ניצבים, כי אני יודע שווקטור כוח ווקטור מומנט ניצב לא נגרמים מכוח בלבד בנקודה אחרת. זאת אומרת שיש מערכת פשוטה ממנה שהיא כוח בלבד שפועלת בנקודה אחרת. ואני אשאל מהי אותה נקודה A שאת שיעוריה אינני יודע, ואני יכול לחפש אותה עכשיו, ואני בעצם אמצא שיש כאן אוסף של נקודות שכולן על קו ישר, שהוא מקביל לציר פעולת הכוח בעמדתו המקורית, ואחת מהן היא הנקודה A שממנה יצאתי קודם. אני רוצה להראות לכם איך הדבר הזה נראה מבחינה מתמטית. כדי לעשות את זה, אני רוצה להזכיר לכם את הדוגמה שטיפלנו בה בפעם שעברה. יצאנו מכוח F, שני I ועוד J ועוד K, אשר עובר דרך הנקודה A ששיעוריה 2, 1 ו-3, ושאלנו מה המערכת השקולה ב-B. חישבנו את RBA קרוס F, שהוא המומנט ב-B, ובסיכומו של דבר קיבלנו שהמערכת השקולה ב-B תהיה וקטור הכוח FB שהוא 2I ועוד J ועוד K ניוטון, כלומר אותו כוח מקורי שהיה ב-A גם יפעל ב-B, ובנוסף לכך ב-B יהיה מומנט שלאחר חישוב מצאנו שהוא מינוס 3I מינוס J פלוס 7K ניוטון מטר. זה היה בשיעור שעבר, לא מזמן, אתם בוודאי עוד זוכרים את זה, נכון? בואו ננסה עכשיו לעשות את הטיול הזה בחזרה. נתונה מערכת של וקטור כוח ווקטור מומנט בנקודה B, אשר שיעוריה 3, 5 ו-4. וקטור הכוח ב-B הוא וקטור הכוח הזה 2I ועוד J ועוד K ניוטון.
וקטור המומנט ב-B הוא מינוס 3i מינוס j פלוס 7k ניוטון מטר, ואני רוצה עכשיו לשאול היכן תפעל המערכת הפשוטה ביותר, או לשחזר את השיעורים של הנקודה A. אני יודע שהוקטור הכוח הזה ווקטור המומנט ניצבים, כי כבר עשינו את התרגיל הזה בפעם שעברה. זאת אומרת שאני יודע שאם הם ניצבים, אז ישנה נקודה אחרת A, שבה יפעל כוח בלבד. ואני שואל, מה השיעורים של הנקודה הזאת? השאלה ברורה, נכון? עכשיו בואו נראה מה התשובה. אם כך, הנה אותן נקודות A ו-B, אלא שהפעם אני לא יודע מה השיעורים של הנקודה A, אני מחפש אותן, ואני יודע שבנקודה B, ששיעורי 3, 5 ו-4, כמו בשקף שהראיתי לכם לפני רגע, פועלת מערכת של הכוח FB והמומנט MB שהגדרנו אותם. והשאלה היא, מה השיעורים של הנקודה A שבה יפעל כוח בלבד? אשר יהיה כמובן מערכת שקולה למערכת הזאת. אז אני יכול לומר שהכוח ב-A, שהוא מערכת שקולה, יהיה שווה בגודלו ובכיוונו לכוח FB. זה כבר ראינו במערכות שקולות, שהכוח עובר על גודלו ועל סימנו לנקודה החדשה. אז יפעל כאן אותו כוח, FA יהיה שווה ל-FB. ומה אני רוצה? ש-FA בהעברתו ל-B ייתן את המומנט MB. כלומר, אם אני אעביר מהנקודה B וקטור RBA, אז RBA קרוס FA יהיה שווה למומנט הזה שאני יודע אותו MB. נכון? RBA קרוס FA יהיה שווה ל-MB, ואז אני יודע שהשיעורים של A הם אלה שנותנים כאן ב-B את המערכת השקולה הנתונה. עשינו את זה למעשה כך, בתרגיל המקורי, כשהשיעורים של A היו ידועים. עכשיו אני עושה את התרגיל ההפוך, כשהשיעורים של A אינם ידועים. מה יהיה הוקטור RBA עם השיעורים הלא ידועים של A, XA, YA ו-ZA? זה יהיה וקטור ההזזה שהוא XA מינוס 3 כפול I, ועוד YA מינוס 5 כפול J, ועוד ZA מינוס 4 כפול K. זה מה שכתוב כאן. והוקטור הזה RBA, עם שלושה הגדלים הנעלמים XA, YA ו-ZA, הוקטור הזה RBA קרוס F, ש-F ידוע לי, צריך להיות שווה למומנט MB. כלומר, המשוואה שלנו היא המשוואה הזאת. RBA קרוס FA צריך להיות שווה למומנט MB. משוואה וקטורית אחת. יש לנו תנאי וקטורי אחד. MB ידוע לנו. FA ידוע לנו. RBA חבויים בו שלושה נעלמים, XA, YA ו-ZA. אז יש לנו כאן משוואה וקטורית אחת עם שלושה נעלמים. בצורה מפורשת, הנה בסוגריים המרובעים RBA, שכתבנו קודם, קרוס FA שווה ל-MB. אנחנו יודעים לפתוח את המכפלה הוקטורית הזאת, לבצע אותה, ואם אנחנו נבצע את המכפלה הוקטורית הזאת, נקבל את המשוואה הזאת שרשומה כאן. YA מינוס ZA מינוס 1I, מינוס סוגריים XA מינוס 2ZA פלוס 5 כפול J, פלוס סוגריים מרובעים XA מינוס 2YA פלוס 7 כפול K. זה שווה לוקטור המומנט MB מינוס 3I, מינוס 3J, מינוס J, סליחה, פלוס 7K. מינוס 3I, מינוס J, פלוס 7K. אז יש לנו כאן
משוואה וקטורית אחת עם שלושה נעלמים XA, YA ו-ZA. למעשה משוואה וקטורית אחת פירושה שלוש משוואות סקלריות, כי על מנת שיתקיים השוויון הזה, רכיב I של אגף שמאל שווה לרכיב I של אגף ימין, זו משוואה אחת. רכיב J של אגף שמאל שווה לרכיב J של אגף ימין, משוואה שנייה, וכך גם לגבי רכיבי K מצד שמאל ומצד ימין של המשוואה. בסדר? אם אנחנו נכתוב את המשוואות האלה, נקבל כאן שלוש משוואות. אתם יכולים להתבונן במשוואות ולהיווכח שמה שאנחנו כותבים זו בעצם השוואה של מקדם I מצד שמאל למקדם I מצד ימין. YA מינוס ZA מינוס 1 שווה למינוס 3. כאן מקדם J הוא בסימן מינוס, וגם כאן מקדם J הוא בסימן מינוס, אז אפשר לקחת את הסוגריים המרובעים ללא הסימן של לפני ולהשוות ל-1. XA מינוס 2ZA פלוס 5 שווה ל-1. XA מינוס 2YA פלוס 7 שווה ל-7. אלה המשוואות. כלומר, בתהליך הזה של חישוב השיעורים של הנקודה A, שבה פועלת מערכת שקולה של כוח בלבד, שהיא המערכת הפשוטה ביותר, קיבלנו תנאי וקטורי, שממנו נולדו שלושה תנאים סקלריים, שהם התנאים האלה. ויש לנו כאן שלוש משוואות עם שלושה נעלמים, אשר צריכים לתת לנו את שיעורי הנקודה XA, YA ו-ZA. בואו ננסה לטפל בזה בדרך של הצבה. בואו נסתכל במשוואה מספר 3. XA מינוס 2YA פלוס 7 שווה ל-7, אז XA מינוס 2A שווה ל-0, וממשוואה 3 יוצא ש-XA שווה ל-2YA. זה ממשוואה 3. אם ידוע לנו הקשר בין XA ל-YA, אנחנו יכולים להציב אותו למשל במשוואה 2. אז במקום XA נרשום 2YA. אז נקבל 2YA מינוס 2ZA שווה למינוס 4, או YA מינוס ZA שווה למינוס 2. נכון? אם נציב 2YA במשוואה מספר 2, נקבל 2YA מינוס 2ZA שווה למינוס 4, מה שרשום כאן, או YA מינוס ZA שווה למינוס 2. זו התוצאה של משוואות 2 ו-3, לאחר שהצבנו את 3 ב-2. אבל אם תתבוננו במשוואה מספר 1, תראו שגם היא YA מינוס ZA שווה למינוס 2. כלומר, מה שקיבלנו ממשוואה 2 זהה למה שכתוב במשוואה מספר 1. והמסקנה היא שהמשוואות תלויות. למעשה יש לנו כאן רק שתי משוואות בשלושה נעלמים. והמשוואות תלויות. אנחנו לא מופתעים, נכון? כי אם המשוואות היו בלתי תלויות, היינו מקבלים XA1 ו-YA1 ו-ZA1, והיינו מקבלים שיעורים של נקודה מסוימת A במרחב. ומתוך הניתוח של הדברים קודם, אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לקבל אוסף של נקודות. אוסף של נקודות מבחינה מתמטית אומר בעצם מערכת משוואות תלויות. איך אנחנו מקבלים את הנקודות האלה מתוך המשוואות התלויות? אנחנו נציב למשל XA שווה ל-2, כי אנחנו זוכרים שבתרגיל הישר, לא ההפוך, השיעורים של הנקודה A היו 2, 1 ו-3. אז בואו נציב את XA שווה ל-2 ונראה אם מתוך ההצבה נקבל את YA שווה ל-1 ואת ZA שווה ל-3. ואם נציב XA שווה ל-2, אז 2 שווה ל-2YA, לכן YA שווה ל-1. ואם נציב YA שווה ל-1, אז מתוך המשוואה הזאת נקבל ש-1 ועוד 2 שווה ל-ZA, כלומר ZA שווה ל-3. אז קיבלנו שהנקודה A המקורית היא באמת אחת מתוך הנקודות האלה. אבל אנחנו הרי לא יודעים מהי הנקודה המקורית, ואנחנו גם יודעים שזה לא חשוב מהי הנקודה המקורית.
מה שחשוב בעצם שנקבל אוסף של נקודות, שהקו הזה שמורכב מהן הוא הקו המתאים, הוא קו הפעולה של הכוח. והנה הנקודה A הזאת היא אחת מהן. ולכן למעשה התרגיל מסתיים בזה שאנחנו נגיד שהמערכת השקולה הפשוטה ביותר, שהיא כוח בלבד, עוברת דרך הנקודה ששיעוריה 2, 1 ו-3. ברור שהקו הישר הזה של הנקודות הנוספות הוא קו ישר לאורך ציר פעולתו של הכוח. ואם אתם רוצים רק בתור תוספת לראות, להיווכח שהשיעורים שאנחנו מקבלים הם שיעורים של נקודות לאורך קו פעולתו של הכוח, בואו נבחר נקודה נוספת, למשל את הנקודה A פסיק, שאני באופן שרירותי בוחר את אחד המשתנים. אני בוחר XA פסיק שווה ל-4. אם נציב, אז נקבל ש-YA פסיק שווה ל-2, ו-ZA פסיק שווה ל-4. אז יכולנו גם לבחור באופן סתמי את הנקודה הזאת ולהסתפק בזה. אבל מכיוון שכבר בחרתי שיעורים של 2 נקודות, אני יכול למצוא עכשיו את הביטוי של הוקטור לאורך הציר A1. ואני רוצה לראות אם יש לו את אותו וקטור יחידה כמו לוקטור היחידה של הכוח, כפי שאני באמת מצפה. מה יהיה הוקטור מ-A ל-A1? הוא יהיה השיעורים של A1 או A פסיק, פחות השיעורים של A, 4 מינוס 2 כפול I, ועוד 2 מינוס 1 כפול J, ועוד 4 מינוס 3 כפול K. מה שנותן לנו 2I ועוד J ועוד K. אני יכול לגלות לכם בסוד שבחרתי בכוונה שיעורים של הנקודה A באופן כזה שהקו A פסיק ייתן לי מיד ביטוי שהוא בדיוק זהה לביטוי של הכוח. אתם זוכרים שביטוי הכוח היה 2I ועוד J ועוד K ניוטון. והנה קיבלנו כאן וקטור גיאומטרי שהוא 2I ועוד J ועוד K מטרים. כלומר, וקטור שיש לו בדיוק אותם קוסינוסי כיוון. יש לו אותו וקטור יחידה. אם הייתי בוחר נקודה A פסיק אחרת, ש-XA פסיק לא היה 4 אלא 6 למשל, הייתי מקבל את הוקטור הזה כפול איזשהו מקדם. אבל הוא רק היה אומר שזה וקטור פרופורציונלי לו. יש לו אורך שונה, אבל יש לו את אותם קוסינוסי כיוון. כלומר, בעזרת ההרחבה הזאת, אנחנו גם הוכחנו שהוקטור הזה, אוסף הנקודות הזה, A פסיק, A פסיקיים וכו', נותן לי משפחה של נקודות לאורך קו שהוא מקביל לקו הפעולה של הוקטור F. לכן, קודם כל אנחנו רואים מבחינה מתמטית, שכאשר אני רוצה למצוא את מיקומה של המערכת השקולה הפשוטה ביותר, אנחנו מקבלים אוסף של נקודות לאורך קו ישר, ולכן מספיק לנו להגדיר רק אחת מהן, את זאת או את זאת או כל נקודה אחרת. ואנחנו יודעים ששאר הנקודות נמצאות לאורך קו ישר, שהוא קו פעולתו של הכוח. כן, בבקשה. באותה מידה אתה יכול לבחור את Y כמשתנה חופשי? באותה מידה. תקבל אותה משפחה של נקודות? בוודאי, תבחר את Y שווה ל-1 ותציב, אז אם Y שווה ל-1, אם Y שווה ל-1, אז XA שווה לפעמיים 1, שווה ל-2. הרי מה זה אומר? יש לי מערכת של 3 משוואות שהן תלויות. יש לי 2 משוואות בלתי תלויות, לכן הן יכולות לפתור, 2 משוואות בלתי תלויות יכולות לפתור רק 2 נעלמים, ואחד מהם אני צריך לקבוע בתור נתון. אם אני אקבע את XA שווה 2, אני אמצא את YA שווה 1 ואת ZA שווה 3. אם אני אקבע ש-ZA שווה 3, אני אמצא מתוך המשוואות הבלתי תלויות ש-YA שווה 1 ו-XA שווה ל-2, וכך הלאה. כן, שאלה נוספת. במקרה הזה שלושת המשוואות היו תלויות, אבל נגיד שהן בלתי תלויות, אז היינו צריכים לבחור 2 נקודות. אם המשוואות האלה היו בלתי תלויות, כי אז 3 משוואות עם 3 נעלמים נותנות לי פתרון אחד. ערך אחד של XA וערך יחיד של YA וערך יחיד של ZA, כלומר הייתי מקבל נקודה במרחב. אבל אני יודע שאני צריך לצפות לאוסף של נקודות במרחב, ולכן אם הייתי מנתח את זה איתכם עוד צעד אחד מבחינה מתמטית, היינו מצפים לקבל מערכת משוואות תלויה. שמרתי לכם את זה בתור הפתעה, אני מקווה שאתם הופתעתם. טוב, נתקדם. יכול... אם אתם רוצים להנציח את הרחש הזה,
עד שנעשה דור חדש של קלטות, אז תמשיכו לפטפט, אבל זה באמת לא נעים. יכולנו גם לשאול את עצמנו שאלה, מדוע דווקא בחרתי בדרך הזאת? הרי הייתה נתונה מערכת שקולה בנקודה B. ואני אמרתי, בואו נשאל איזה מומנט מפעיל הכוח בעמדתו המקורית, כוח בלבד, ביחס לנקודה B, ולכן העברנו RBA, והתנאי שלנו היה RBA קרוס FA שווה ל-MB, ואת זה פתרנו. יכול לבוא מישהו בהצעה חלופית, ולומר, הרי נתונה הנקודה B, ובה יש וקטור כוח FB ווקטור מומנט MB, ואני יכול להעביר את המערכת הזאת לנקודה A, ולדרוש ש-A תהיה כזאת, שבה יפעל כוח בלבד. יש לנו כאן שתי דרכים לטפל בבעיה. טיפלנו בה בדרך אחת, כאשר אמרנו נתונים וקטור כוח ווקטור מומנט ב-B, אבל אנחנו שאלנו איזה מומנט יפעיל הכוח שפועל ב-A, כוח בלבד, ביחס לנקודה B, ודרשנו שהוא יהיה שווה למומנט ב-B, ועל סמך המשוואה הזאת RBA קרוס FA שווה ל-MB, קיבלנו את התנאי הוקטורי, או את שלושה התנאים הסקלריים שהראינו לפני דקה. כלומר, הלכנו עם השפעת הכוח מ-A ל-B. מהנקודה שבה אנחנו מעוניינים, אל הנקודה שבה אנחנו יודעים מהי המערכת השקולה. יכולנו לעשות את הדרך בכיוון ההפוך. להגיד, הרי נתונים הכוח FB והמומנט MB בנקודה B, אפשר להעביר אותם מ-B ל-A. לא ללכת מ-A ל-B, אלא להעביר אותם מ-B ל-A. בואו נבחן את האפשרות הזאת. אם אני מעביר את הוקטור FB ל-A, הוא עובר על גודלו, כלומר יפעל כאן וקטור FA שהוא שווה ל-FB, בתוספת מומנט שהוקטור הזה FB מפעיל ביחס לנקודה A. כלומר נעביר וקטור מ-A ל-B, RAB, ו-RAB קרוס FB יהיה המומנט הזה של המערכת השקולה הזאת. ולכן באופן כללי אפשר לומר שאם אני מעביר את המערכת הזאת ב-B אל A, ולא הפוך מ-A ל-B כמו שעשיתי קודם, אז יעבור הכוח הזה FB לנקודה הזאת, ו-FA יהיה שווה ל-FB, ונוסף לכך יהיה ב-A מומנט, שהוא שווה ל-RAB קרוס FB, ויהיה כאן גם וקטור המומנט MB, שהוא מומנט חופשי, שיעבור גם ל-A כוקטור חופשי. לכן המערכת השקולה ב-A תהיה מורכבת מהוקטור FA ששווה ל-FB, והמומנט RAB קרוס FB פלוס MB. כך אני יכול להעביר מערכת שקולה ממקום למקום. נכון? אני מוכן לחזור עוד פעם אחת. אם נתונה מערכת שקולה שמורכבת מוקטור כוח ווקטור מומנט, גם אם המערכת השקולה הזאת הייתה מערכת שקולה של הרבה מאוד כוחות והרבה צמדים, בסוף המערכת השקולה היא מורכבת מוקטור כוח אחד ווקטור מומנט אחד, כפי שכבר למדנו. אם אני מעוניין במערכת שקולה בנקודה אחרת, אני לא חייב לחשב שוב את המערכת השקולה עקב כל הכוחות וכל הצמדים בנקודה ההיא, כי זאת הרי שוות ערך, ואני יכול לחשב מערכת שקולה למערכת הזאת בנקודה החדשה, ולקבל את אותה תוצאה. יהיה לי פשוט יותר, תהיה דרך קצרה יותר לקבל את המערכת השקולה ממערכת הפשוטה של FB ו-MB. ולכן אני שואל, מה המערכת השקולה ב-A למערכת הזאת שפועלת ב-B? נתונה מערכת FB ו-MB ב-B, ואני שואל מהי המערכת השקולה לכך ב-A. אני מעביר את FB ל-A על גודלו ועל כיוונו, ולכן וקטור הכוח של המערכת השקולה ב-A, FA, יהיה שווה ל-FB, ואני עכשיו צריך לדאוג לחשב את המומנט שהמערכת ב-B מפעילה ביחס למערכת ב-A. אז אני מעביר וקטור מ-A ל-B, RAB, RAB קרוס FB, זה המומנט שהכוח הזה מפעיל ביחס ל-A,
ואני גם זוכר שפעל כאן וקטור מומנט, מומנט חופשי, MB, שגם הוא עובר על גודלו ועל כיוונו, על סימנו, אל הנקודה A, כי הוא וקטור חופשי. לכן בסופו של דבר, במקום FB ו-MB, תפעל מערכת שקולה ב-A, שמורכבת מהכוח הזה, FA שווה ל-FB, וממומנט שהוא שווה ל-RAB קרוס FB פלוס MB. נכון? אני עוד לא אמרתי שזה שווה ל-0. אני תכף אגיד. המערכת השקולה המערכת שקולה למערכת הזאת, בכל נקודה שהיא A, תהיה שווה למערכת הזאת. אני תופס את ה-0, אתם לא רואים אותו. היא תהיה שווה למערכת הזאת. מבין כל הנקודות A האפשריות, שתמיד המערכת השקולה תהיה שווה לזאת, אני מחפש נקודה מסוימת שיפעל בכוח בלבד. מה התנאי? שהמומנט בה יהיה 0. אז כדי למצוא את הנקודה A המסוימת שבה תפעל השקולה הפשוטה ביותר, שיש בה כוח בלבד, אני דורש שהמומנט בנקודה הזאת המסוימת יהיה 0. ולכן בנקודה המסוימת שאותה אני מחפש, זה יהיה התנאי. במקום RAB, אני יכול לכתוב מינוס RBA. ואז מינוס RBA קרוס F ועוד MB שווה ל-0, ולכן RBA קרוס F שווה ל-MB, ולכן בעצם קיבלנו את אותה משוואה שהייתה קודם. אז הדרך הזאת בעצם מובילה לאותה משוואה בסיסית, RBA קרוס F שווה ל-MB. אני מציג לכם את זה כתרגיל מחשבה, שתבינו שאם אני הולך מ-A ל-B, כלומר משחזר את מה שיעשה הכוח בעמדה החדשה שאינני יודע אותה, או לצאת מהכוח והמומנט בעמדה המקורית ולמצוא מערכת שקולה בנקודה כלשהי ולדרוש בנקודה החדשה תכונות מסוימות שהמומנט בה יהיה 0 כדי למצוא את זה, אני מקבל בסופו של דבר את אותה משוואה וקטורית. אז הוא לא דרך אחרת, אלא גישה של ראייה אולי אחרת לטפל בבעיה בעצם באותה דרך בעזרת אותה משוואה. האם זה ברור? אנחנו קצת מדשדשים במקום אם אנחנו עונים על שאלות כאלה, סימן שהחומר הזה לא עובד, לא עוקל כהלכה, וצריך לעשות את זה. מוטב מוקדם. אמרנו שאם אני רוצה לחשב מומנט ביחס לנקודה מסוימת, אני מעביר וקטור מקום או וקטור הזזה מהנקודה הזאת אל נקודה כלשהי על קו פעולת הכוח. לכן אם אני רוצה לחשב את המומנט של FB ביחס ל-A, אני מעביר וקטור מ-A אל נקודה על הכוח שהיא הנקודה B. אם אני רוצה לחשב את המומנט של הכוח ב-A ביחס ל-B, אני מעביר וקטור הזזה מ-B אל נקודה על הכוח שהיא הנקודה A. אז פה זה RBA קרוס F, שם זה RAB קרוס F. בסדר? טוב. החומר הזה הוא מאוד בסיסי לכל מה שנעשה בהמשך, ולכן כדאי לבסס את הדברים ולא לצבור שום פיגור ושום אי הבנה. אנחנו מוכנים עם כך לטפל עכשיו במערכת השקולה הפשוטה ביותר. דרך הטיפול שלנו תהיה עם תחנת ביניים. הבעיה מתחילתה בעצם מוגדרת כך. נתון גוף שעליו מערכת כוחות כללית. ואני רוצה למצוא את המערכת השקולה הפשוטה ביותר. אני ראשית רוצה למצוא מערכת שקולה.
ואני בוחר נקודה כלשהי, לעתים נקודה ידועה, לעתים נקודה נוחה מסיבה כזאת או אחרת. אתם תראו את זה יותר מאוחר דרך המקרים הפרטיים או דרך הדוגמאות. והגעתי למצב שבחרתי את הנקודה A ומצאתי שהמערכת השקולה בה היא FR ו-MR. וכרגע אני נמצא בתחנת מעבר לקראת שיקול דעת האם יש מערכת שקולה פשוטה ממנה שהיא הפשוטה ביותר. ובצומת ההחלטה הזה אנחנו נמצאים כרגע ואנחנו שואלים, הנה חישבנו את FR ו-MR בנקודה כלשהי A, האם יש מערכת שקולה פשוטה עוד יותר, ואם כן, היכן היא? בואו ננתח את המצבים האפשריים מבחינת FR ו-MR. ייתכן מצב במקרה כשאנחנו מקבלים ש-FR שווה ל-0 ו-MR שווה ל-0. נתונה מערכת גדולה של כוחות, חישבנו את המערכת השקולה בנקודה מסוימת, מצאנו ש-FR שווה ל-0 ו-MR שווה ל-0. מה תהיה המסקנה שלנו? שהגוף הזה נמצא במנוחה, אין שום רצון להזיז אותו או לסובב אותו, ואם היינו מחשבים את המערכת השקולה בנקודה אחרת כלשהי, היינו גם מקבלים FR שווה ל-0 ו-MR שווה ל-0. ולכן, זה מקרה פרטי של שיווי משקל, והשקולה הפשוטה ביותר היא 0, ואין צורך כמובן לחפש שקולה פשוטה עוד יותר, כי לא יכול להיות פשוט מזה. האפשרות השנייה, שחישבנו מערכת שקולה בנקודה A כלשהי, ומצאנו במקרה שווקטור הכוח FR שונה מ-0, אבל וקטור המומנט הוא 0. כלומר, קיבלנו מערכת של כוח בלבד. אם קיבלנו וקטור כוח בלבד, אז זאת כבר המערכת הפשוטה ביותר. כי אם נתון כוח, ונשאל מה המערכת השקולה שלו בנקודה אחרת, נקבל כבר כוח ומומנט שכרוך בהעברתו. אז בנקודה הזאת, במקרה, הגענו למערכת השקולה הפשוטה ביותר. כלומר, בנקודה הזאת המסוימת A, פועלת המערכת השקולה הפשוטה ביותר. בכל נקודה אחרת, שאיננה לאורך קו פעולתו של הכוח, נקודה אחרת B, שתהיה כאן למשל, השקולה ל-FA בנקודה A תהיה FA פלוס מומנט שכרוך בהעברתו, שהיא פחות פשוטה ממנה. אם מישהו רוצה לנסות לתאר לעצמו מערכת שקולה פשוטה ביותר, שהיא כוח בלבד, הוא יכול להסתכל למשל על מערכת כוחות שנחתכים בנקודה. מערכת כוחות שנחתכים בנקודה, השקול בנקודה הזאת הוא כוח בלבד. ואז היא כבר הפשוטה ביותר, כי בכל נקודה אחרת תפעל מערכת מורכבת ממנה. בואו נתקדם עוד שני צעדים קטנים כדי לסכם את הנקודה הזאת. המערכת הפשוטה, המערכת השקולה יכולה גם להיות עם וקטור מומנט בלבד, ללא וקטור כוח. במקרה הזה יש לי מומנט בלבד. מהי השקולה הפשוטה ביותר? מומנט בלבד הוא כבר שקול פשוט ביותר, אני לא יכול להיפטר מהמומנט הזה, הוא קיים. היכן פועלת השקולה הפשוטה ביותר הזאת? היא פועלת בכל נקודה בגוף, זאת השקולה הפשוטה ביותר, אבל מכיוון שזהו וקטור חופשי, אז היא יכולה לפעול בכל נקודה בגוף, היא תהיה באותו גודל, באותו כיוון. וכמובן שכל אלה, השלושה הראשונים, הם מקרים פרטיים למקרה שאתם תפגשו בדרך כלל, והוא המקרה הכללי שבו נחשב מערכת שקולה
בנקודה A, ונמצא וקטור כוח כלשהו ווקטור מומנט כלשהו, והשאלה, מהי המערכת הפשוטה ביותר? בנושא הזה אנחנו נעסוק בשיעור הבא.